ערב הרבויסאי, אנחנו נלמד עוד איזה קטע, שזה השם שוין פרשס ניצובים וילך, זה יהיה פרשס ניצובים, וזה יסוד גדול לגבי עניין של קיבוץ גוליאס, איך נזכה להתכווץ מכל התפוצות של העולם כולו, ולהגיע חזרה לארץ ישראל, לבית המקדש השלישי, ומעבר ברמנו. אז יש לנו בפוסוק, פרשת ניצובים פרק למד, פוסוק גימור, שם כתוב את מה שהקדוש ברוך הוא ישיב את כלל ישראל, וכתוב אחרי זה פוסוק ד' אם יהיה נידחכו בקצי השמיים, אם כלל ישראל יהיו נידחים כל כך רחוק, בקצי השמיים זה כמו קצי העולם, משום יקבצך השם רכך ומשום יקבצך, משם הקדוש ברוך הוא יקבץ אותך, ומשם הוא ייקח אותך. אז יש כאן שאלה גדולה שעליו עומד הזר השמשין, וצריך להבין, א' כל, המישום הראשון בחורה מיותרת, שהרי אפשר היה לסתוב, ואם יהיה לדחו בקצה השמיים, יקבץ לו השם מלקח לו. זו הכוונה, מישום, כמובן. ועוד שאלה, הוא שואל, מה זהו מישום ייקח לו? אז מעניין מאוד, אם מסתכלים בתרגמים שבנזיר, אז הוא באמת אומר דבר נפלא, שבזה הוא מיישב בעיקר את הכפילות של משום מקבץ אשר לקח ומשום מקבצך לו. אומר התרגמים שבנזיר, הלושן ככה, אם יהוי מבדריך עם בסיוף השמיים, אם אתה תהיה נידח בקצה השמיים, מתמון יכנוי שיוסך עם מנבוד השם לקוחו עם על ידוי דליהו כהנה רבו, משם הקדוש ברוך הוא יקבץ אתכם על ידי אליהו הכהן הגדול, הוא מבשר את ביאת המשיח, ומשום יכוחךו, אז זה הולך ומתמון יקור את יוסכוין על ידוי דמלכו משיחו, ומשום יקרב אתכם על ידי מלך המשיח. אז אם כן, מדובר פה באמת בשני דברים, מדובר פה על עניין של אליהו הנובי, שמבשר את הגאולה, ומשם מגיעים לגאולה עצמה על ידי מלך המשיח. זה כתוב בתוך תרגמים שבנזיר, ורואים שהוא פשוט יישב את הכפילות, מה זה משום יקבץ לך השם לקח לו, ומשום ייקחך לו. האמת הוא שיש גם כן, ועל שיחה קודש שאומר פשט מעניין, הוא אומר משום יקבץ לך השם לקח לו, איזשהו מקום, אפילו אם זה בארץ העמים, ומשום ייקחך לו לארץ ישראל. אז יש כאן איזה ביור של תרגמים שבנזיר, ויש כאן את הביור של האלשיך הקודש על המקום. ועוד מעט נראה מה שאומר הזר השמשון, ולפי זה נוסיף איזה תוספת בעניין הזה שהוא מזכיר פה את העניין של אליהו הנובי. אז הזר השמשון אומר לנו ככה, הוא אומר יסוד, הוא רוצה ליישב באופן נפלא ביותר. הוא אומר, יש כמו במגילה, תף תזיין המדל, או המדלת, וגמור אומרת שמה, שאמרו להומון, שאם אתה נופל, אתה ודאי תמשיך ליפול, כי נופל תיפול לפונות, וזה לשון כפול, נופל תיפול. אז הגמור שואלת שמה, שתי נפילות אילו להומון, למה כתוב נפול תיפול? למה לא אומרים, כי תיפול לפניו. וגם זה קשה, הרי לפני כן גם כתוב, שאם התחלת עם אכילוי סולים פועל, אז כמובן, מדובר פה בעניין הזה של שהוא נופל, אז מה זה בדיוק העניין כי נופל טיפו לפונות? ואומר כאן הגמור הדור של פידוב רבי לוי, מלמד שאומרו לוי, הם אמרו להומון ככה, אומה זו משולה לאופור ומשולה לכוכבים, אומה זו כלל ישראל משולה לאופור, וגם כן נמשלים לאופור וגם נמשלים לכוכבים. כשהם יורדים, יורדים עד לאופור, וכשהם אוילים, אוילים עד לרוקיה. זה מה שכתוב שם בגמורה, ואיך מסבירים את הפוסוק, אומרים ככה, כי נופל זה שכלל ישראל, הם במצב של נפילה עצומה, זה עצמו סיבה לטיפו אלפונו. כשאם רואים שכלל ישראל הגיעו כלפי הומון למצב כזה של יורדים עד לאופור, אז זה סיבה לנפילה של הומון, שמה שהחילוי סולים פה תגיע לנפילה שלמה, כשבגלל שכלל ישראל הם עכשיו יעלו
ויעלו לרקיע ואתה תיפול. אז זה כתוב שם בגמורה, וככה מבאר את זה העיון, העיון יעקב שם במקום, ואין יעקב. שם בגמורה בגילד הפציזיין עומדלת. אז באותו דבר רואים גם כי בגמורה פרוטס, דמדלת עומד בי, ושם כתוב, מבין פסוק שכתוב נוטרו ולא יסוי סיב קום בסולת ישראל. אז פשט הזה נראה, נפל, טוב, כאילו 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 נפלו, ולא יסוי סיב קום בסולת ישראל, והם לא אף פעם לא יוסיפו לקום, הם יישארו בנפילה. אבל כמו אומרת שם במחור ובארץ ישראל, היו מתרצים את הפסוק ככה, נפלת ולא יסוי סיב לנפול אויד, אחרי הנפילה, אז מה יהיה מצב? יהיה מצב ולא יסוי סיפלים פה לא עוד שלא תיפול עוד. ועוד אפילו אפשר לומר שנפלת לכזה מקום שלא שייך ולא יסוי סיפלים פה לא עוד שפשוט לא שייך לפול עוד. אז מתוך זה קום בסולס ישראל. אז זה יסוד גדול שכלל מסתוק כשהם יום דמד לאופור, דווקא מתוך זה הם בסוף עולים לרקיע וזה אפילו יפלויס. וזה אותו דבר שרואים גם בגמורה בברוכס וגם בגמורה בנגלה. והמר"ל מעריך מאוד בזה בכמה מקומות, ואומר שתמיד ההוויה יוצאת תמיד מתוך היעדר, מתוך אי-קיום, זה גוף וסיבה להביא לקיום. ויש לזה כל מיני דברים שאפשר להוסיף על זה. עכשיו רבוי סייד, אז אומר את זה ראשים שהם גפל וכגבל וכפשט כאן בפוסק. זאת אומרת, זהו שאומר הקוסוס, אם יהיה נידת החור בקצה השמיים, דהיינו קצה או אחרון, שאין אוי מוקר מהדיחה חור, שכבר יורד איתו עד אופו, זה הכוונה בפוסק, ממש, את הגעת לקצה האחרון, אתה בידיד הכי גדולה שיכול להיות, וכמו שם בסיפור של הומון ומורדכי, שהומון בעצם היה עבד של מורדכי, ומורדכי היה כמו משובד למישהו עבד שלו, שזה ממש ממש מאוד מאוד עניין של שפלות, להיות משובד לעבד שלך. כך מסביר המשור שם על המקום. אז אם הגעת למקזה מקום, אז משום, דווקא משום, שמצפי האחרון זה סיבה להתאפץ כל השם ולקחו, הוא משום מתוכחו, כך שאז נאמר, כמו שאמרנו, נפלת, לא יסוי סיפלים פה, אוי, קור בסולת ישראל, יש הנפילה, יש ביחידה התחתונה של אין דרך ליפול עוד, זה סיבה לעלות עד לרקיע. אז אומר כאן, אז הראשים שנעשים, כן, מה ישבנו כאן? אז ישבנו כאן את העניין הזה, משום יקבץ חו. לכן כתוב את זה משום, ולהדגיש, לא רק שהקדוש ברוך הוא יקבץ חו, אלא משום, בגלל המצב הזה, שזה בקצה השמיים, דווקא זה יביא לידי המצב של יקבץ לו, השם ילקח לו ומשום יתוכח לו. אבל עכשיו הוא מוסיף כאן דבר נפלא. אחר, בכל זאת יש פה איזו כפילות, יש משום יקבץ לו ומשום יתוכח לו. אז למה באמת כתוב את זה פעמיים? המשום הדברנו, אבל לא הדברנו את ההמשך. אז אומר כאן, אז זה השם שפשט נפלא ביויסר עם פשט מחודש, במילים משום יקבץ לו. הוא אומר ככה, לפי שישראל לגולו, בעיקר בבית שני, אלא מחמשים הסחינם, זה הגולו שאנחנו נמצאים עכשיו בו, ואפשרים לגואל אלו כשיהיה שולם ביניהם, ואז הוא מביא על זה כל מיני פסוקים שאומרים שהגאולה יכול לבוא רק כשזה מצב של אחדות, שכבר יסתרים בשולם, אז הוא אומר, זה הפשט, משום יקבצחו, מה פשט משום יקבצחו? משום יקבצחו, יברך הישרו בשולוי, ותהיו כולכם מקובוצים כאיש אחד. יהיה מצב של איחוד, ומשום, ומזה הקיבוץ והשלום, יכוחךו, הוא יוציא אותך מן הגולוס, וזהו, ומשום יכוחךו. אז זה כאן אומר, אז זה השם שמשת ניפלו ויועצה. אז הוא מיישב את המשום, שזה דווקא בגלל העניין של הקצה האחרון. לכן יש את כל המצב של הגאולה, וזה מיישב גם כן את הכפילות, שיש פה משום יקבצחו, משום יקבצחו, שם יקבצחו זה גם סיבה, איך בסוף יגיע הגאולה מאותו דיוטר
התחתון, איך למי שזה יגיע? זה יגיע דרך קיבוץ, שזה עניין של איחוד, ומשם יקוחכו, ומשם הגיעו למצב שהם הגיעו לממש. אז אלף לא יש כל העניין הזה, הוא מעריך מאוד בנושא הזה, ועוד כמה מקומות שמוצאים אותו. עכשיו אנחנו רוצים להוסיף על זה את מה שהתחלנו, שיש כאן את התרגום יויסן, וזה פילט לויס. כאשר מה כתוב על אליהו הנביא? כתוב שאליהו הנביא הוא בא לעשות שלום בין ישראל לריש בשמיים, ובין ישראל לבין עצמו. וזה עניין שבהישיב לב אובויס על בונים, ולב בונים על אבויסם, ככה מבואר בחזר על אליהו הנביא. ממילא, אם הוא כבר אומר שזה הכוונה משום יקבץ לך, הכוונה איחוד, הוא יאחד אתכם, הנה, זה בדיוק טוב מה שכתוב את העניין של בנזיר, שמה הוא אומר? מתאמון יכנו אישיוצרים על ממבוד השם הלכחן על יזוי דליו כאן הרבו. יש פה מצב של ליו הכהן הגדול, שעניין של כהן זה להוסיף עניין של אויב שולם ורויב שולם, אויב וספריות ומקרבו לצוירו, וזה יביא איזה מצב של אחדוס, שזה רואים לגבי העניין של היור הנובי, שזה התפקיד שלו, ומשום יקוחךו, וזה ההמשך, ומתאמון יקר את יצוי על ידוי במלכו משיחו על ידי מלך המשיח. אז פילט לויס, איך הכל מיושב כאן, הפלא ופלא. רק אנחנו נסיים עם דברי הקליוקו שאומר את כל העריכות הזאת, הוא מדבר על שתי מקומות, גם בפרשת ויירו בסוף. שם הפרק חוק בייס, שם כתוב בפוסוק אחרי האקדו, שכלל ישראל הם יהיו ריבוי של כלל ישראל, יהיה ככוח והשמיים וכפריל אשר אספת היום. ושם עומד הקליוקו שיש עוד דבר ש... אומרים שכבר יסור יהיה להם ריבוי כמו אפר או אורץ. אז שמה אומר קליוקו את היסוד הזה ממש. ואז הוא אומר גם עומק נוסף למה שדיברנו. ודמיון האופו, שמדמים את כבר יסור לאופו, מויר על זמן השיפלוס. הוא אומר שמה כי בזמן שיהיו כאופו לדוש, בדיוסו תחתוינו, משום יעלו משפל מצובם, ויפרצו לכל רוח, וכמו שהוא מעריך יותר גם בפוסק ההוא, בפרשס וייצא, שמפרק חוף חס, פוסק י' ד', שם כתוב, ויהיה זרחו כאפר או אורת, בגלל שהם יהיו כאפר או אורת, מזה גופה, הוא פונקסו יום וקדמו, הוא מעריך מאוד בזה שם, עין שום, וכמו שמביא פוסק בתהלם, ממדה לתחוקו, וזה מדרש גם כן, כי שוכו לאופור נפשנו, לגוף ומה שמביא, לקומו את רוסו לנו. מוסיף הקליוקו, שזה אפשר להסביר כמו המהר"ל, שזה עניין הוויו שיוצא מתוך היעדר, אבל הוא אומר כאן סבורה גם כן מאוד מאוד הגיוני. ופיימו יש עוד אובו, לפי שאין ישראל דול שימס השם בכל לבובם, ולא מחפשים שום עצות אחרות, רק רבוינים שלו אלו בתוכן השולם, כי אם בזמן שהם בתכלס השיפלוס, כי ידוע מדרכי כל הדוירויס ודוירינו. וזה מה שאומר, זה העומק שיש כאן, כשמגיע למצב בקצה השמוי ורואים וזועקים כמו שכתוב במשנה סוף בפסד וסויתו, ואין לנו על מי להישואל, אלא להבינו שבשמיים, שהכוח הביטוחן הזאת, זה יביא לזה מצב שמשום יקבץ לך השם רכךו ומשום יתוכחו. אז למדנו שהכוח שמביא אותנו מדי גאולה, זה מכוח כסחסקוס באמון הביטוחן, בריבוינה של אילום, בכוח הזה, שאילו מלבד לי שיכול בבת אחת לבטל את כל הצרות שיש בעולם, ולהביא את הגאולה, וגם כן, אבל עם כל הכוח הזה, הוויה מתוך הדר, ביטוחן ואמונה, כדי שלמי שניגאל ויתגלה השם אחד, צריך בשביל זה שנתחזק בעניין של אחדוס, וזה המשון התאבצחו, וזה דרך אליהו הנביא, כהן הגודל וכוח של כהונה, ואז על ידי זה, מרצה השם, נזכה, כמו ששבוע שעבר,
אמרנו כבר שתכלה שונו וכילויסאו, ותוכל שונו ויחויסאו, ששנה הבאה ישנה סקירולו וישוע, ישוע סקרל וישוע ספרד, ומבינה בסמיקדוש השלישי, וגילוי אוירו של משיח תתקיינו, למהירו ביומנו, אומן וחיים יהי רוצוין. גוד שבס לכולם, שבס אחרונה של השנה, תנצלו אותה.